לפני כמה שנים כשיצאתי לעולם המעשה הייתי נער מבולבל, לא ידעתי איזה עבודה מתאימה לי, איזה לימודים מתאימים לי. אני מודה לקדוש ברוך הוא ששלח לי את השליחים הנכונים והגעתי למרכז כיוון, מרכז הכוון תעסוקתי, עברתי אבחון תעסוקתי, ישבתי עם פסיכולוג תעסוקתי, עשיתי בהמשך עוד כמה וכמה קורסים במרכזי כיוון שקשורים בשיווק, מחירות וכו'. ועכשיו אני רוצה לפנות אליך או אלייך, אם אתם כרגע נמצאים במצב בחיים שאתם לא יודעים, רגע העבודה הזאת כן מתאימה לי, לא מתאימה לי, איזה עבודה מתאימה לי, האם אני צריך לימודים כאלה, לימודים אחרים, מה בדיוק לעשות ואיך, איך בשורה התחתונה אני מצליח לבוא ולהביא את עצמי לידי מיצוי היכולות שלי בצורה הטובה ביותר. כחלק משבוע התעסוקה החרדי שקורה בכל מרכזי כיוון בארץ, אני רוצה להזמין אתכם השבוע ביום שלישי ליריד התעסוקה של מרכז כיוון ברחובות. יריד תעסוקה הכי גדול שעשינו אי פעם באזור הולך לקרות ביום שלישי הקרוב. מה הולך להיות שאתה שואל? מעסיקים, משרות, מכללות, כל אופציות התעסוקה הולך להיות בתוך היריד הזה. במהלך הערב הזה אנחנו הולכים לחלק שוברים לאבחון תעסוקתי בחינם. האירוע פתוח גם לגברים וגם לנשים, ובמהלך האירוע אתם הולכים לקבל שוברים חינם לאבחון תעסוקתי. אותו אבחון שאני עשיתי שעולה לא מעט, אתם הולכים לקבל את האבחון הזה בחינם לגמרי. בנוסף, הולכים בערב הזה לחלק לכם שוברים למלגות לימודים בשווי של עשרות אלפי שקלים. זה מטורף לגמרי, אסור לכם לפספס את זה. אם אתם כרגע נמצאים בהתלבטות בחיים, זה מתאים לי, זה לא מתאים לי, מה לעשות, איך לעשות, היריד הזה בדיוק בשבילכם. יש גם הרצאות מעניינות בתוך היריד הזה. יום שלישי, רחובות, זה קורה. אל תפספסו.